צריך פה משמעת צבאית. כמו תרנגולות נשמעת אותה.
אני צריך לבית שען. אה? בית שען. אני לא שומע, בונה. לבית שען אני צריך. איפה זה? אני יודע, זה בבקעה. בבקעה? בבקעה מאחורה. מה אתה עושה שם? אני מחכה לי ישיבה שלמה, אני רב פורים. מה זה? רב פורים. בבית שען. בבית שען, בישיבה התיכונית. הבנתי. Thank you.